כל אחד פוחד, כתבה ריקי זקן. כשאני פוחד ממשהו ואומרים לי אין ממה לפחד, זה מעליב. כי אני מפחד, מה הם לא מבינים? כל אחד לפעמים פוחד להיות לבד, מחושך או מצל. מותר לפחד וזה בסדר, כי אחר כך זה עובר. יש דברים שפוחדים מהם רק היום ולא פוחדים מהם יותר. יש פחד שהולך וחוזר. חרק מעופף, דבורה שמתקרבת, או עכבר שטעה בדרך והגיע לבית לבקר. כל אחד לפעמים פוחד, גם ילד, גם בוגר. ממעבר לבית חדש, לשכונה חדשה, לעיר אחרת, או לארץ רחוקה. אולי מחר אתה תפחד ממה שאני פוחד היום. לפעמים אנחנו פוחדים יחד פתאום. כולם מפחדים מדי פעם, מדבר מה חדש, היכרות, התחלה. מותר לפחד, וזה בסדר, כי אחר כך זה עובר. והיום הוא יום לשמח. היום נאמר ביי ביי לפחד, כי אנחנו גיבורים.